חמוד שלי. נו? עוד פעם? לאן? אוי, רגע, יש גשם! ראי, יש גשם, צריך... צריך מקום! כמו מטריה! תחכה לי, ראי! למה אתה לא מחייך? אוי! לא הצלחת. אתה לא יכול סטייק. מי? אני. מה אני אזרוק? לאן? לאן? איפה המים? איפה המים? רגע. זה לא מטוס. זה נשמה, זה נשמה עם גשם. יפה. מה אתה מחפש? אני אגיד לשרון, ראי לא אכפת לו גשם, הוא רוצה לשחק כל הזמן, אפילו אם יש גשם. וואי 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 וואי. יאללה, תעשה פעם אחת והולכים הביתה. יפה. אחד, שתיים, ו... אחד, שתיים, ו... שם! בגשם אתה משחק! שם! לא ש...
גיה, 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 גיה. יש גשם, גיה. שטפת ידיים? בואו. גיה. ראי, יש גשם, גיה. לפה, לפה, לפה. לפה. גויה, גויה, גויה! יאללה, גויה, בוא תיקח מהפונים שלך, הולכים חזרה הביתה, יאללה. אתה רטוב, אחר כך שלא תהיה חולה. נכון? יאללה, קח מהפונים שלך. יאללה, תצא מהחול. הולכים? וואי, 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 יאללה. הכל רטוב, ראי. ראי. קדימה, יאללה. אנחנו רטובים ראי עכשיו, ישר הביתה. תיזהר באוטו ראי. יאללה. יאללה בוא. ראי איפה אתה? עוד? בוא. מה, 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 תמשיך. ביי, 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 ביי. יאללה, תרד. תרד.
תמשיך, שלוש. פה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. מה קרה? זה סולם, תמשיך. מה קרה לו? בוא תראה לו ראי, איך עושים אחד, שתיים, שלוש. עד למעלה. שם. כן, תעשה. יאללה, תעשה. תמשיך. אתה לא יכול? אתה לא רוצה? Little